רצח בניהו רזי, זיכרונו לברכה. מתניה, חבר של בניהו, היה איתו ברגעים האחרונים של לפני שנרצח, בדירה בירושלים לפני חודש וחצי. הערב הוא מתייצב בפני המצלמות, הוא מספר לכתבתנו ענבר טוויזר מה קרה בדירה באותו הערב, ועל האיומים שהוא ממשיך לקבל לדבריו מהנאשמות ברצח מתוך הכלא. הנה. הפרשה הזו מטלטלת את המדינה, אבל רק אדם אחד היה שם עם בניהו רזי ברגעיו האחרונים. מגן דוד. כן, אני פה באזור השוק. חבר שלי קיבל דקירה. באיזו עיר אתה נמצא? בירושלים. אני שולחת לך. הוא קיבל דקירה. כולי הייתי פה כתמים של דם. ברגל גם היה לי מלא דם. תוך כמה זמן מד"א והמשטרה הגיעו? 2 דקות כבר. מהר מאוד כאילו. עוד אחר שהם הגיעו. מתניה, החבר של בניהו שבילה איתו באותו סוף שבוע, נדקר על ידי חבורת הקטינים ושרד כדי לספר את מה שהוא ראה ויודע ממקור ראשון. לאבד בן אדם שהיה איתך כל היום ופתאום הוא לא פה בגלל אנשים שלקחו לו את החיים סתם ביום אחד. היה אפשר לצפות את זה? היה איזשהם רמזים לזה שהן מתכוונות להיות אלימות, שהולכת להיות אלימות? זה היה בהפתעה. לא היה משהו שהראו אותו עליהם. אני רואה גם בשילת יושבות וצוחקות, יושבות וכאילו הכל טוב והכל סבבה. רצחתם בן אדם, איך אתם יושבות וצוחקות והכל טוב אצלכם. וגם עכשיו, כשאגם צרפי, האקסיט של בניהו, מאחורי סורג ובריח, נראה שהיא ממשיכה לאיים מתוך תא הכלא. אובססיבית מאוד, כן. הרבה שיחות חסום. עד עכשיו. גם כשהם בכלא אני מקבל שיחות חסום. גם עכשיו שהם בכלא אותו דפוס. לפי מה שהשוטר הקהילתי אומר, זה שיחות מהכלא. שואלת למשטרה מי זה? זה העבודה שלכם, תעשו את העבודה. מה אתם רוצים, שנבוא שוב ונגיד אמרנו לכם ולא טיפלתם? אומרים תגישו תלונה. זמן קצר לאחר הרצח, מתניה שהזעיק את כוחות ההצלה, נעצר, ובשעות הראשונות נחקר כאחד החשודים. המשטרה איתי ספציפית לא צריך בסדר בסיפור הזה בכלל. ישר לקחו אותי. עוד לא הבנתי מה, לא ידעתי אם הוא איתנו, אם הוא לא איתנו. שמעתי על זה שהוא לא פה מאחת השוטרות שהייתה מחוץ למעצר. בחוץ היא אמרה לי חברה שלה, היה לי מקרה רצח תחילת המשמרת. החשודות כל הזמן מנסות לצייר את זה, כאילו אומרים עליך אתה ובניהו, כאילו אתם הייתם אלימים כלפיהם. שיוכיחו. אם היה סימנים כחולים ואם היה ראיות שהרבצנו להם, ובאמת היו מאמינים להם שהרבצנו להם, אז לא הייתי כאן, עכשיו הייתי עצור בסיכויים. אני לא הייתי מסוגל להרביץ לאישה, וגם בניהו לא היה מסוגל להרים יד על אישה. אם תסתכלי גם פעם, היה להם תיקים, בניהו היה הולך מוציא נגד הצו הרחקה, הייתה באה ואומרת, הוא אנס אותי. ואז היו באים, עוצרים אותו. אחרי 2-3 שחררים אותו, ואחרי חודש-חודשיים נסגר התיק. למה? כי הלכה למשוך את התיק חזרה. כלומר, זה לא באמת היה, שיקרתי. אבל מה גרם לו להתהפך באותו יום? לא יודע, רק אלוהים יודע. הדמיון לרצח של אימנו זלקה מצמרר, ולבניהו ומתניה הייתה שיחה בנושא, כשעוד היה בחיים. ישבנו והוא אמר לי, מה כאילו, ראית מה קרה לו? זה מזעזע שילדים בני 15-16 יוצאים ככה עם סכין ודוקרים את מי שבא להם, הורגים את מי שבא להם. הוא אמר לי, גם בטוח ישחררו אותם אחרי 1-3 חודשים. לתת ענישה יותר חמורה לדעתי. הנה, הרוצחים של אלדד דיינה משתחררים למעצר בית. ראיתי איזו תגובה שאומרים רק שלא נשמע שבוע הבא, שאגם ושילת השתחררו למעצר בית. מתניה הפך לבן בית בבית משפחת רזי. מתניה בן בית מאז שהוא ובניהו חברים. אנחנו לא יותר מדי דיברנו ושאלנו, מכיוון שאנחנו גם הבנו את המצב שלו. הוא קרוע ומרוסק. מעבר לאבד את החבר הכי טוב שלך, הוא פשוט נרצח, הוא מת לו בידיים. ועכשיו, כשהם עוד אוספים את השברים ומתמודדים עם המשפט שהחל, משפחת רזי מתפנה גם למטרה חשובה, להנציח את בניהו ולמגר את האלימות בקרב בני נוער. אני לא רוצה שעוד אימא ועוד משפחה ועוד חבר של יתראיינו
נערים ונערות, תפנו למבוגר אחראי, תפנו למישהו מבוגר שאתם סומכים עליו. תנסו, נכון, אצלנו זה נגמר בטרגדיה, אבל זה כן יכול להיגמר הרבה יותר טוב אחרת.